היה שלוש פעמים בחיים שלי שבכיתי, ושלושתם בגירוש. פעם ראשונה זה כשהחיילים הגיעו לבית, הפעם השנייה שבכיתי זה היה כשהורידו אותנו במלון. והיה עוד מקרה, פעם שלישית שבכיתי, שזה היה איזה שבוע אחר כך, אחרי שחזרתי לצבא, חזרתי ביום חמישי בלילה, ואז במוצאי שבת, המפקד של הבסיס כנס את כל הטירונים ואמר לנו, מחר, כולכם נוסעים לגוש קטיף. עכשיו, זה היה כבר אחרי הגירוש, כבר לא היה אנשים בגוש, זה היה בעצם רק, רצו, שלחו מלא טירונים לנקות ולעבור על כל ההריסות ועל כל הזה. ואני פתאום, כאילו, רק שמעתי את זה, כאילו ששולחים אותנו לגוש, אפילו, לא יודע, לא חשבתי לו את זה, פשוט בכיתי. האמת שדווקא החבר'ה שלא דתיים, לא בין אישים, באו אליי, אמרו לי, מה, איך אתה בכלל בצבא? אני במקומך, בחיים לא הייתי חוזר לצבא, אז הם לא הבינו בכלל איך אני מסכים בכלל להיות בצבא, הם לא הבינו את העניין הזה. ניסיתי כמובן להסביר להם, תקשיבו, זה שצבא עשה את הגירוש, וכמובן שזה פשע, ואני נגד זה, ובחיים לא הייתי מסכים לעשות דבר כזה, ואם יגידו לי לעשות דבר כזה, אני לא אעשה. זה, אבל ברור שסך הכל, אם מסתכלים מה המטרה של הצבא, להגן על אזרחים, להגן על תושבים, זה משהו שאני לא מאמין שיש מישהו שחולק על העניין הזה. אז באמת, זה קצת קשה אולי נפשית לעשות את החלוקה הזאת, רק לפני כמה ימים היו צריך בבית אנשים, אותם מדים שאתה לובש, ופתאום אתה בעצמך אמור ללבוש את המדים האלו. אז גם באמת היה לי את הקושי הזה עם המדים, ובאמת הייתי, תמיד שהייתי חוזר למלון, אז הייתי מחליף את המדים, הייתי מעדיף אפילו לשלם מהכסף שלי על אוטובוס, ולא לנסוע בחינם, אבל לא ללבוש את המדים. היה לי מאוד קשה עם המדים. אחרי שכבר הרסו את היישוב, אחרי שהרסו את הבתים, אז נסעתי יום אחד עם חבר לנווה קלים, נסענו לגוש, אחרי שכבר כל הבתים היו הרוסים, זה היה ממש גם כמה ימים לפני שצהל כבר יצא משם והחזיר את זה, הביא את זה לפלסטינים. אז הלכנו לעשות מין סיור כזה בהריסות. הבית של משפחת גולדשטיין לשעבר. כמו כל הבתים. חדד, תשנדי, מהאוטו שלנו, הנה אריאל. משפחת יובל, רק לא רואים כל כך. נוטטי, הבוטבול. פשוט כל הגוש, לא זיהינו כמעט את הגוש, היה קשה לזהות, הכל היה הרוס, הכל היה שבור, נשאר רק כמה מסעיות עם מנופים כזה שהעמיסו עוד ציוד שנשאר ופרקו דברים. כל היישוב היה רק הריסות, הלכנו להריסות, הלכתי להריסות של הבית שלי, אחרי זה להריסות של הבית של החבר. זה היה ביתי, זה היה החלון של החדר שלי, זה העצים בגינה, הנה המחסן פה שלם. לקחתי גם מזכרת, קצת כמה אבנים מהבית. מילאנו קצת חול שיהיה לנו למזכרת, ואני זוכר באמת שרק הים זה היה בעצם הדבר היחיד שלא השתנה, נשאר פשוט אותו דבר. הלכנו לשחות קצת בים, וזהו, בערב חזרנו למלון.